הגעתי לאולפנה כי חיפשתי מקום קטן, עם יחס אישי, שמשקיעים ממש בכל אחת. אני שחר, למדתי באולפנה לפני 10 שנים וחזרתי להיות פה רכזת חברתית. רציתי הרבה מעבר לבוא ללמוד וללכת הביתה. זה הקשר הטוב בין התלמידות ולמורות, וגם המנהלת שהיא מאוד מעורבת. בעצם כל הלימודים באולפנה זה משהו שממש קידם אותי למקום שאני נמצאת בו היום. היה לי שווה לנסוע כל יום יותר משעה נסיעה לכל כיוון ולהגיע לאולפנה. באולפנה אנחנו מקבלות משהו שהוא הרבה מעבר ללימודים וציונים. אנחנו מתעסקות ממש באומנות, בדברים שעושים לנו טוב, לפתח את היכולות שלנו. כל השיח הוא אומנות, אנחנו מדברות בינינו אומנות. So before coming here, I was very interested in art, and I've done it for many years, and I was very interested in it. So I wanted to expand this interest. So I came here where they have a lot of focus on the art in general, and I feel like I grew a lot from learning here. מה שמייחד את האולפנה שלנו זה באמת הקשר והאווירה, שיש אווירה באמת של משפחה, אווירה שיש לכל אחד את המקום לבוא ולבטא את עצמה ולהיות מישהי. אני מרגישה ממש שעברתי פה תהליך באולפנה, גם מבחינה אישית וגם מקצועית. האולפנה מאוד חיזקה בי המון תכונות. למדתי פה במגמת מחול, גם להאמין בעצמי, והמשכתי עם זה עד היום. ובאמת אני חייבת את התודה הזאת לאולפנה, ככה שנתנה לי את כל הכלים האלו להמשיך ולהצליח, ברוך השם. לדעתי האולפנה היא קרקע מעולה, לגלות בעצמך כישרונות, לגלות בעצמך יכולות. צריך פשוט באמת לתת מעצמך, לא לפחד, להעיז, לנסות. תגיעי למקומות שלא היית מאמינה שתגיעי אליהם. כל הפעילויות, הסמינריונים, כל מה שחווינו אחרי שעות הלימודים היו לי כל כך משמעותיים ובנו אותי, שאני מרגישה שאני צריכה להחזיר קצת לאולפנה, וחשוב לי שהבנות יחוו פה דברים שהם מעבר, שיבנו אותם, ואנחנו מתאימים את הכל לעולם הערכים שלהם, ואני מקווה שנצליח לעשות טוב. במסגרת שיעור בית מדרש, אנחנו מנסים לשלב את האמונה והאומנות. מבחינתנו חדם, האמונה לא מנותקת מהאומנות, והאומנות יכולה להתבטא ביתר שאת באמצעות האמונה. הבת עוברת איזשהו תהליך של מפגש עם עצמה, איפה נושא הגבורה פוגש אותי ביום-יום, איפה נושא ההקשבה פוגש אותי ביום-יום. אחרי שככה היא פגשה את הנושא עם עצמה ובדקה וראתה, אנחנו גם ככה עוברים תהליך של ליצור מזה יצירות באומנות. העבודה הסזיפית הרבה פעמים בגרפיקה או באומנות עצמה, או השעות האינסופיות של תרגול אינסופי במחול. בסוף מחנכות את הבנות לעבוד ולתרגל במקצועות אחרים, גם במתמטיקה וגם במקצועות קודש. והעבודה הזאת מובילה אותנו למצוינות במקצועות העיוניים האחרים, ומחנכות את הבנות שלנו שבסוף צריך להגיע למקסימום שאפשר. אני מזמינה את כל הבנות שרוצות ליצור ולבנות ולהשפיע בעם ישראל שפע טוב, שפע של יצירה וקדושה רבה לבוא, להיות פה, ליהנות מהלימודים ולגדול בשמחה, באהבה ובאמונה.